עבדנו על זה קשה, אנחנו משתדלים כמה שיותר קטניות, ירקות, פירות, ממתקים, זה מחוץ לתחום, ממש כמה שיותר בריא. נקניקיות זה משהו שהוא מחוץ לתחום, פעם בשנה אולי אני נותנת להם נקניקיות כדי שהם לא יהיו בטירוף על זה, אבל באמת משתדלת שלא. אני מכינה להם ברוקולי, סלט, זה כמו ממתק בשבילם, הם חולים על הסלט, לאכול אותו ככה, קינוע, גזר, באמת דברים טריים וטובים, זה המוטו שלנו בחיים, עבדנו על זה קשה ואני חושבת שהצליח לנו, הילדים התרגלו והם ממש נהנים מהעניין. ילדים בואו לאכול, טליה, אני אשים לכם, תיקחו כל אחד שיקח כמה שהוא רוצה. את מתה על ברוקולי, חבל שאת לא תאכלי. נכון את אוהבת ברוקולי? לא? בואי טוטו, יש פה סלט שאת מתה עליו, בואי ממי. כאילו, אני אביא לך כף, כן. אני רוצה עוף מעודד. לא. קצת אני אשים לך? לא. כזה? לא. ויאללה, לשים לך? כן. הרבה גזר. תהיה לי מה לשים לך? רוצה כזה? קינוע, בואי תשימי לך לבד. אני רוצה מים. אני אגיד לך מה, אחי הגדול, אמנון, הוא נע בין טבעונות קיצונית למתונה. אריאל, אחי הקטן, הוא כבר שנים בכל הנושא של רפואה משלימה וכל זה, הוא והעדשים ככה, עדשים, קינוע, דוחן, כל הדברים האלו, זה כבר שנים אצלו. אנחנו גם כן נכנסנו לעניין הזה. להורים שלי ממש קשה עם הסיפור הזה, ממש קשה להם. למה? כי הם מבינים שכל הנושא הזה של גבינות צרפתיות מסריחות, זה נקטע, זה נגמר בכזן 12, זה לא ימשיך הלאה בדור הבא. שתביני, אמא שלי שעבדה בשגרירות, הייתה נוסעת לפסטיבל כאן, לפריז, הייתה חוזרת, הייתה מבריחה בכלל גבינות במזוודות, כמות היסטרית, כל המזוודות היו מלאות בגבינות. אני בתור ילדה, שהייתה חוזרת בחו"ל, לא הייתי מקבלת הלו קיטי, תיקים, דברים כאלו. הייתי מקבלת קממבר, זה מה שהייתי מקבלת בתור ילדה. אז מאוד קשה להם הסיפור הזה, ממש קשה להם. הם מבינים שהמסורת נקטעה, נגדעה, זהו, זה לא יהיה יותר. קשה. סבתא הגיעה! אני פותחת את הדלת. סבתא, מה הבאת לנו? תפתחי. עכשיו את רוצה שהם יאכלו, אבל אם שנייה שהקינוע זה לא יתחבר להם טוב. טוב, מהכפית. גלידה, נתחיל עם הגלידה. לא טוב? מה, יותר גדול? לא טוב? עוד יותר גדול מזה? טוב, הנה. אני לא יכול אותה. מה אתה מולך את זה ככה? יאללה, תאכלי.